האוכל, כל הילדים קיבלו סוכריה עם סוכר כזה, טעים, ואני כמובן הילד הגדול. פה הפינה, כולם עכשיו משחקים בכדורגל, מתאמנים, מוצצים את הסוכריה. לך יש את הסוכריה הכי טובה, כי היא אדומה. ופה זה פינת המנגל. פה עשו את כל הבשרים, חבל על הזמן, וזה השולחן, אחרי הסתערות של כולם, לא סתם, זה לא הסתערות, בשקט, אכלו, בכיף. כל הכבוד לגיא ובל, שעשו לנו את האירוח הזה, וזה בעצם היום הולדת של שקד הבן 30.